ימין של מתן, מה זה? זה נחל שנקרא נחל הגיא. מאוד קשה לראות אותו היום, אבל אם טיפה נסתכל פה רואים את הברוש שם. כן, הברוש פה ממש ממולנו, ממש מתחתיו בצורה אלכסונית עובר הנחל שנקרא נחל הגיא. מכיוון שלאורך כל השנים בנו בירושלים, מאוד קשה היום לראות את אותו הנחל. בסדר? עכשיו כמובן תחזור לדגל, מצוין, תודה מתן. הראש של מתן, מה הדבר הכי חשוב בעיר דוד? אל תבזבזי בטריה. הר המוריה, בית המקדש, זה יהיה במקום הזה. שאם אתם רואים פה את הקיר, החומה הזאת מה זה? הכותל, איזה כותל? הדרומי. כן, אנחנו עכשיו מצד דרום לכותל. ומה שמעל זה מסגד אל-אקצא. וכל בעצם יש את הכותל המערבי, זה הצבא. אוקיי? זה הר הבית, הר המוריה, מקום המקדש. בסדר? מה מקום המפגש בין שני הנחלים? פה, המפגש בין שני הנחלים, בריכה ושילוח. הנקודה של המים של העיר, ולנקודה הזאת של כל מערכת המים, אני כבר אסביר בהמשך, לכן מתן אני מצטרף לך לעשות סיור. אז תזכור את זה. אז תודה רבה למתן.